בשביל כולם זה היה הרפתקה מגניבה. חלק חלמו על זה הרבה מהזמן בחיים שלהם, חלק חשבו על זה, חלק רק דמיינו את זה. בסוף עשינו את זה. עשינו את זה טוב. אני ממש ממש גאה בכולנו, עשינו את זה ממש את ההרפתקה הזאת בצורה החיובית ביותר. אני חושב שנתנו פייט ממש טוב להרבה קבוצות. ללא ספק אנחנו פעם הבאה ניתן פייט עוד יותר גדול. אבל אני חושב שהצגנו את ישראל ממש בכבוד, ונתנו את זה מישראל תקופה אדירה. גם ראו אותנו, גם שמעו אותנו, וגם מכירים אותנו. ועכשיו לא מזלזלים בנו כבר בשום מקום, וחושבים שאנחנו נבחרת חזקה. ולכן אני חושב שמפה אנחנו צריכים רק לעלות למעלה, ולתת פייט לכולם, ולהמשיך לייצג את ישראל בכבוד. אמן. אמן. לחיים. לחיים. לחיים.